שלום, בוקר טוב. Thanks for all the diplomats who came here to support us today. Your support in this for these artists are highly important for us. It's we truly believe that we can't do it without your support, without you telling all these artists how safe they are here and how welcome they are here. So thank you all. A few words in Hebrew, and are you right back to you? Shalom lekulam. אנחנו מאוד שמחים, לי זאת התרגשות מאוד גדולה, אני לא יודע איך לדבר על הדבר הזה בצורה רשמית, אז תסלחו לי. אני יכול להגיד שזה, בעצם זאת הפעם הראשונה שאני עובד בשיתוף פעולה עם אופרה על משהו שהוא לא קשור לפרויקט שלי, של המוזיקה שאני עושה, אלא בצורה עקיפה. זה מאוד מרגש אותי מכמה סיבות, קודם כל כי אני מרגיש בבית פה, באופרה, מהופעות שאנחנו עושים פה על בסיס קבוע ועד חדרי החזרות שאנחנו לפעמים אפילו ככה מתאמנים פה. זה המון מעגלים שנפתחים ונסגרים מבחינתי. זאת סדרה שלפני 10 שנים הייתי בא לשמוע אותה, 10-12 שנה כשדובי לנץ ניהל אותה. וככה בפעמים הראשון נחשפתי למוזיקה מכל העולם. זה מעגלים שנסגרים מאלבומים שגדלתי עליהם, כמו שאתם רואים, של ליידי סמית, בלק ממבאז, שבעצם היו ההשראה לאלבום האגדי גרייסלנד של פול סיימון. זה כל מיני אומנים שחלקם אני מכיר אותם כחברים, ואין דבר יותר מרגש מבחינתי להביא אותם לישראל, להביא אותם לבמה הכי מכובדת בישראל, שהם יקבלו את החיבוק הכי גדול מהקהל הישראלי, ואני יכול להבטיח לכם שהם יהפכו להיות השגרירים הכי טובים של ישראל בעולם. עם כל הכבוד, כמובן לדיפלומטים שלנו, אבל הם באמת יהפכו להיות השגרירים של הרחוב ושל מובילי דעת הקהל שם. מרגש אותי מאוד לראות את ויופר כתורה שמגיע מכפר יפונקי, שאתם רואים תמונה של הכפר, זה בעיקר צהוב. זה כפר במאלי שהחבר'ה שם נאבקים, המאבק על החיים הוא כל כך יומיומי, ובכל זאת הם הקימו, יצרו שם סצנה מוזיקלית שהשפיעה בכל העולם. אביו של ויו פרקטורי הוא אלי פרקטורי, גיטריסט אגדי שכבר זכה בגרמי. זה בעצם חבר'ה שהם מנגנים על גיטרות חשמליות, אבל הם הביאו את כל הטכניקה שלהם מתוך קורה. מי שלא מכיר, קורה זה מין נבל אפריקאי כזה שמנגנים בו בעצם בשתי אצבעות, בימין ושתי אצבעות ואת עצמאות, ומשנים את הטכניקה, בגלל זה הצליל שלהם כל כך מעניין. לי היה כבוד גדול לנגן גם עם ויו פרקטורי כקלידן שלו לפני איזה שנה באיזשהו פסטיבל בספרד, וככה קבענו באיזה טרמינל בגרמניה שהוא צריך להגיע לישראל. כיף גם לראות שהאומנים האלה הם אומנים שרגילים להיות בדרכים, והם יכולים להיות לילה אחד פה, לילה אחד פה, לילה אחד פה, ואם תשאלו אותם איפה הם היו בשבוע שעבר, לפעמים הם לא יזכרו. אבל כיף לראות שכשהם יודעים שהם הולכים להגיע לישראל, חשוב להם לקחת כמה ימים ולבקר פה ולחוות את ירושלים, את מצדה, ים המלח, את הרחוב התל אביבי. מרגש אותי לראות את בויקה, שזאת זמרת שהלכתי לשמוע בשואוקייס בפריז. זמרת שהיא בשואוקייס, זה הדבר, זה כאילו היא תבוא ותשיר פה בצורה לא, כמעט לא פורמלית, והיא כל כולה בעניין, והיא בוכה, והיא שרה, ומתייפחת, והיא כולה 100% רגש, וזה פשוט משהו שאתה נפעם למולו. מרגשתי לראות את ריצ'רד בונה, אחד הבסיסטים הגדולים בעולם, בסיסט מקמרון,
שמה שהופך אותו בכלל בסיסטים מקמרון, אגב, הם תמיד הבסיסטים הכי טובים איכשהו בעולם, כל הבסיסטים שהגיעו מקמרון, אני חושב שזה בעיקר בגלל שבעיבוד של המוזיקה, הנגינה שלהם הם מאוד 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 מלודית. זה ממש שומעים כל הזמן מוזיקה בבאס, כל הזמן הם מאוד מאוד מלודיים, בגלל זה הבסיסטים הכי גדולים, יעיד על זה יוסי פיין שלנו, שהבסיסטים הכי גדולים הם מקמרון. ריצ'רד בונה, לא רק שהוא בסיסט כל כך גדול, פתאום לפני כמה שנים הוא גם התחיל לשיר, ואז בכלל אפשר להתעלף. אז כשאתה מתעסק במוזיקת עולם, צריך לזכור ש... אני אתן דוגמה. אם עכשיו ניתן את אותה דוגמה של שלמה ארצי במאלי, אם מחר היה מגיע שלמה ארצי למאלי, או היה מגיע יוני בלוך למאלי, מבחינתם זה אותו דבר, אין שום הבדל. ולכן גם כשאנחנו מגיעים לכאן, אתה בעצם, אתה לא יכול לדעת אם ויו פארק הטורי הוא השלמה ארצי של, של מאלי, או שזה מישהו עכשיו חדש. אחד היתרונות להביא את בבחירה האומנותית שאנחנו מביאים לפה, אנחנו באים הכי נקיים. אנחנו באים ואנחנו שומעים אומן, מקשיבים לו, ואנחנו, לא מעניין אותנו הרקורד שלו, הרקורד, כמה הוא מוכר או לא מוכר. מה שהיה חשוב לי להביא, דרך אגב, במסגרת של מוזיקת עולם, אתה יכול להביא גם להקה מאוד מאוד פופית, מאוד פופית במקום שלה, או גם נגן עוד מיתוניסט שעולה לבמה לבד יכול להיות גם בסדרה כזאת. לנו בבחירה של המוזיקה היה חשוב להביא אנשים שיש להם את השילוב, גם שמישהו שמביא את באמת את השורשים שלו לא בצורה מתחנחנת אלא בצורה אמיתית, שזה אומנים מאוד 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 אמיתיים בליבם ובעשייה שלהם, אבל גם אומנים שכשהקשבנו לאלבום שלהם ועשינו לעצמנו ככה קבוצות מיקוד כאלה, אנשים ככה הקשיבו לדברים, וגם בדיסק שהכנו לכם עם אוסף של כל מיני קטעים מתוך האומנים האלה, גם הוספנו את זה והרגשנו ששמה יש איזשהו משהו שהקהל יוכל להתחבר אליו, גם אם לא הכרת את הסינגל, את הסינגל. זאת רק ההתחלה, זאת סדרה שזאת השנה הראשונה שאנחנו עושים אותה, ואנחנו ככה מביאים ארבעה אומנים, אולי בשנה הבאה אתה תראה, במקום ארבעה מופעים יהיו שמונה מופעים, ואחד מהמופעים יהיה פארק, שזה יהיה שם איזה שהם ארבעה מופעים אחד אחרי השני, או שהקרנבל שקרליניוס בראון, קרליניוס בראון הוא שהוא מלך הקרנבל של בעיה, אולי יום אחד נזכה לראות אותו עושה ככה מצעד בתל אביב, וזאת תהיה אחת ההופעות. שני אומנים מרכזיים הם אפריקאים, שזה ויו פארק הטורי מהצד המערבי, ובדרום אפריקה הצד לידי סמית בלק מבאסו מהצד הדרומי. ריצ'רד בונה מביא את השורשים שלו הקמרונים, אבל ריצ'רד בונה הוא לא מביא מוזיקה מקמרון. ההבדל בין מה שמבדיל את ריצ'רד בונה משלושת האחרים, הוא ששלושת האחרים מביאים מוזיקה מאוד שורשית של המקום שלהם. ריצ'רד בונה לוקח את השורשים שלו הקמרונים, אבל הוא גם לוקח את השורשים, הוא עבר בגיל 20-22 לגרמניה, ואחרי זה הוא גם נסע לניו יורק, זאת אומרת שהוא מביא גם את השורשים הג'אזיים שלו. השונה בריצ'רד בונה בין ארבעת האומנים הוא שאני לא חושב שזו מוזיקה אפריקאית, זאת מוזיקה מאוד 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 אקלקטית מכל מיני מקומות, הוא יכול לנגן קטעים שהם מאוד מאוד קלאסיק אוריינטד או ג'אז אוריינטד, כאילו בהופעה הזאת. בויקה היא לא זמרת אפריקאית, היא זמרת ספרדית, זה מופע פלמנקו. זאת אומרת, זה נכון שזה ארבעה מופעים ושניים מהם מאפריקה, אבל מצדדים מאוד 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 שונים של אפריקה. אבל זהו. אין לי מה להוסיף, אני שמח שבאתם, זה מאוד מרגש אותי, אני לא יודעת שזה יהיה כל כך גדול, אני מצטער עם החולצה שלי לא רשמית, וזה הכל.